תוריד את הראש. מה את רוצה? בואי, מה? אבל אל תעשי ככה, רק עם הפה. רק עם הפה. אני מסתובבת אני לא עם הפה, רק עם הפה. תתפסי את זה, מה יש לך? לא עם השיניים. מעיין. תסתכלי. לא עם השיניים. שזה לא פעם, אתם מרמים אותי, לא רוצה. מה גרם לך ליישן? אני שופט, אני אומר לך. נו, תנסי לעשות לו חזק. תחזירי לו עכשיו, תעשה יותר חזק. קיבלתי גביע. נו. היה. זה מישהו לפה, תני לה. יאללה, נו, תחזירי לו. קיבלתי נו, גביע. תהי כבר. את לא רוצה לשחק, לא צריך, משם. תוריד את הראש, תוריד. רגע שתשים בפה, היא דופקת את זה מהר. לא, אני שומר. מה לעשות עכשיו? שימי את זה בפה. הפוך. ככה. תוריד את הראש, עכשיו תני לו מכה. יפה. תרים את הכפית. עכשיו שים את זה בפה, תוריד את הראש. אני לא יכול איתה. תוריד את הראש. היא מורידה את הראש. תוריד. מה צריך להגיד את זה? את לא הבנת את הטכניקה המפגרת. את צריכה לתפוס את זה עם השפתיים, לא עם השיניים. עם השפתיים, ואז מרימה את הראש. ככה. אז תחזירי לו כבר. איזה חלשה את? חשבתי שאת יותר חזקה. עם השפתיים, לא עם השיניים. שימי בפה אבל היא הרמאית. תגידי עם השיניים. לא עם הידיים, בלי ידיים. בלי ידיים, אני לא עשיתי עם ידיים. בלי אני ידיים. לא רוצה גביע וגם כל תמיד בפה, אני לא משתמש. נו, תוריד את הראש. לא, הנה, תעזבי את היד, תראי לו שאתה היד. לא עם השיניים, תשים השפתיים. נו, 1, 2, ישר. קרא, שים את זה בפה. תוריד את הראש. מה זה עד כדי כך כואב לך איפה לי השם? תעלה את זה לפייסבוק. תורך. לא רוצה, אני בורחת. פורשת לי קצת, יאללה בוא רונן. לא, אני לא צריך. אני לא אכפת לי. הפתעת